אני אעשה את זה מאוד בקצרה. יש לי את הכבוד להציג את הדובר הבא, החייל המעוטר ביותר בתולדות צה"ל, רמטכ"ל לשעבר, שר הביטחון, ראש ממשלה, מר אהוד ברק. ידידי פרופסור אוריאל רייכמן, יושב ראש הכנס, פרופסור אלכס מינץ, מכובדיי כולם. אני קודם כל רוצה להתנצל על הקול הצרוד והסדוק. אני בסוף שפעת, אבל אני חושב שלזמן שאני צריך לדבר זה יספיק לי. חוץ מזה זה יאפשר לי גם לדבר קצת יותר קצר, ואני מבטיח לכם לגמור לפחות 15 דקות לפני מהדורת החדשות. אני מקווה שזה יענה על כל הצרכים הנוספים בהמשך. אנחנו חיים בצומת היסטורית מרתקת. ישראל מוצאת את עצמה בו זמנית בנקודת המפגש של התנגשות הציביליזציות שחזה הנטינגטון, ובה בעת בעין הסערה של מאבק איתנים בתוך האסלאם ובמוקד התפרצות של אנטישמיות חדשה שנתגלגלה בשלילת ישראל. זוהי מציאות עתירת אתגרים, אבל גם הזדמנויות. בראשנו ממשלה חדשה, עוד מעט ידבר כאן ראשה. אנחנו חיים בדמוקרטיה, וכולנו מאחלים, הייתי אומר אפילו מתפללים, להצלחתה. מעולם לא הצבעתי לאף אחת מהמפלגות שמרכיבות את הממשלה הזאת, ואף על פי כן זו גם הממשלה שלי. לפניה אנחנו נצביע על מה שנכון לדעתנו לעשות. עליה האחריות לקבל החלטות, וממנה נדרוש בבוא העת את הדין וחשבון. כמה מילים על אתגר ה-BDS והצונאמי המדיני. אחריהן על מה מסכימים ומה חלוקים. איזה דפוסי פעולה דרושים לנו, והעיקר מה צריך לעשות. פיפ"א, אורנג', אוקספורד, הוותיקן מכיר במדינה פלסטינאית. BDS ומגמות הבידוד המדיני נהיו באחת לאתגר הדחוף ביותר על סדר יומנו. אנחנו ניאבק בהם כפי שסיכמה בצדק הממשלה, בנחישות, בכל הכלים, בהתמדה. כך צריך וכך יהיה. ובכל זאת ההפתעה מתסכלת. מזה יותר מ4 שנים אני מוצא את עצמי מזהיר שוב ושוב בשמינייה, בקבינט, בממשלה, בציבור, מפני ה-BDS והבידוד המדיני המתקרבים. ולא הזהרתי כדי להיות הראשון שחזה, אלא משום שהיה הרבה מה לעשות, כדי לצמצם, לדחות ואולי לסכל את הנזק. ואני מזכיר את זה היום לא כי אמרתי, אלא כי בנושאים שעומדים היום על הפרק, ובמרכזם המדרון החלקלק לכיוון מדינה אחת, אנחנו בפני אותו הסיכון בדיוק. היעדר היכולת לזהות מרחוק את האיום, להבינו ולפעול למניעתו לפני שנתקלים בקיר. ראש הממשלה מצוטט בימים האחרונים כמי שאמר, לא משנה מה אנחנו עושים, הקרב נגד ישראל איננו קשור למעשינו, אלא לעצם קיומנו. זה נכון. זה נכון לגרעין הקשה של ה-BDS, זה נכון לאייתולות בקום, זה נכון לנסראללה, זה נכון כנראה גם לחמאס. אבל זה לא נכון למרקל
זה לא נכון לקמרון, זה לא נכון לאובמה, לפוטין, לשי. זה לא נכון למאות מיליונים בעולם החופשי, לאקדמיה, לאיגודי הסברים, לארגוני הצרכנים, ל-NGOs. בגרעין הקשה של BDS יש להילחם בכל הכוח ובכל הכלים, היה צריך כבר לפני 5 שנים. אבל תפקידנו העיקרי היום הוא ליצור טריז בין עשרות ומאות המיליונים של אזרחים והנהגות בעולם החופשי לבין הגרעין הקשה של ה-BDS. ובעניין הזה משנה מאוד מה אנחנו עושים. מאוד. עצמו לרגע את העיניים ולו תתואר באורח פלא, תירגעו, אני יודע זה לא מציאותי, ממשלה היום בישראל בראשות הרצוג, לפיד וכחלון. או פלא עוד יותר גדול, ממשלה בראשות רבין. האם יש למישהו ספק שהגל הזה הנוכחי לא היה קם? ממשלה שנתפסת כפועלת בנחרצות להיפרדות מהפלסטינאים, מעבירה באופן אוטומטי את אונוס ההוכחה אל הפלסטינאים ואל תומכיהם. עוד מעט נשמע שממשלה כזאת קונה את השקט ואת ההסכמה בקלות דעת ונאיביות במחירת חיסול של אינטרסים לאומיים. אני דוחה את העמדה הזאת מכל וכל ועוד אנמק בהמשך. אבל קודם להיבט אחר של ה-BDS ושל הבידוד המדיני שבפתח. שניהם ביחד מעלים את השאלה האם אנחנו ישראל קורבן. בעיניי בהחלט כן. מלבושה החדש של האנטישמיות הינה גם בימין הפשיסטי וגם בשמאל הרדיקלי, בעיקר באירופה, מהכחשת והשכחת השואה אל תיאור ישראל במונחי רוע מוחלט, אל שלילת זכות קיומה של ישראל לטובת הפלסטינאים שמתוארים בשיח המעוות הזה כקורבנות של השואה. ומי שרוצה להתעמק בזה אני מפנה אותו אל אוסף המסות של פרופסור אלחנן יקירה, פוסט שואה, פוסט ציונות. אמור מעתה, אנחנו אכן קורבן. לאנטישמיות סמויה מחלחלת לשנאת יהודים, לשלילת ישראל, לסטנדרט כפול ולדרישות שלא נדרשות מאחרים. להבתנו זה לא ממש חדש. הספר הזה שהזכרתי של פרופסור יקירה הוא כבר בן 9 שנים. וכל צעדי לוחמת ההסברה שסוכמו כולם חשובים. נו ועכשיו, אחרי שהסכמנו שעובדתית אנחנו קורבן, השאלה המתבקשת היא מה עושים עם זה? התנהגות קורבנית, יאמר לכם כל פסיכולוג קליני, וכמה מאיתנו יש כאלה במשפחה, לי יש אח, התנהגות קורבנית יוצרת הן ליחיד והן לקולקטיב מעין אזור נוחות מריר מתוק עם ניחוח של רחמים עצמיים. מפנק, מתגמל, לעתים מעניק אפילו סוג של משמעות. אבל ההתנהגות הקורבנית לא מובילה לשום מקום. סופה שקיעה בפסיביות, פסימיות ואיבוד כושר השיפוט האובייקטיבי של המציאות החיצונית ואיתו כושר הפעולה ההרמונית עם המציאות החיצונית הזאת. אנחנו אלה שצריכים לבחור האם עובדת היותנו קורבן, שהיא נכונה כאמור, מצווה עלינו לשקוע בהתנהגות קורבנית, או שמא להפך, היא דווקא קוראת לנו להפוך אותה לנקודת משען, לשינוי המציאות הזאת, מיסודה, באופן פרואקטיבי. אני סבור שהציונות, אולי המוצלח בפרויקטים הלאומיים של המאה ה-20, העלתה אותנו מחדש כאומה על הבמה ההיסטורית, הפוליטית, הקונקרטית, כדי לקחת את גורלנו בידינו,
ולא כדי להיסחף על גליה, מתנחמים בתחושת קורבן, אפילו אם היא תחושת אמת. אני ממליץ לכולנו לחזור אל האמת הציונית היסודית הזאת, לקחת את גורלנו בידינו, בכל מצב, בכל תנאי, והעיקר לא לפחד כלל. על מה אנחנו מסכימים? כולנו מסכימים ראשית על היעד. מדינת ישראל יהודית, דמוקרטית, חזקה ופורחת, חברת מופת, בן גוריונית, הרצליאנית או הדר בית"רית, כל אחד לפי טעמו. שנית, אנחנו מסכימים שהמזרח התיכון הוא סביבה קשה. אין חסד לחלשים, לא תהיה הזדמנות שנייה שלא יודעים להגן על עצמם, ויש לנו בלי עין הרע את דאעש, איראן, החמאס, חזבאללה, כל האיומים נכונים ולא מיציתי את הרשימה. אנחנו מסכימים דבר שלישי, שהשלמה וההכרה בישראל יבואו רק כשיווכחו אויבינו שישנו קיר ברזל, שישראל היא חזקה ובלתי מנוצחת. אבל לא כולם מפנימים, אני אומר מאמר מוסגר, שישראל חזקה, זה קודם כל חזקה צבאית ואסטרטגית, אבל זה גם חזקה כלכלית, זה גם חזקה חברתית, זה גם חזקה מדינית, והדברים האחרונים האלה קשורים קשר עמוק אל הלגיטימיות הבינלאומית של ישראל ואל היחסים שלנו עם ארצות הברית, ואני אגיע גם לכך. הדבר הרביעי שכולנו מסכימים עליו, שביטחון הוא תנאי הכרחי לכל הסדר. אין להסדר דו צדדי ואפילו להסדר חד צדדי. בשום מצב לא ניתן ואסור לוותר על אינטרסי הביטחון ועל דרישות היסוד של ביטחון. עצם החיים חשובים מאיכות החיים. האמירה הזאת שנקט בה ראש הממשלה ערב הבחירות היא אמת. הדבר הבא שאנחנו מסכימים עליו כולם, שכוחנו באחדותנו. נגזר עלינו להילחם יחד, בנחישות והתמדה, אבל קודם כל יחד. וכרגע מנינו את האיומים. אבל לא כולם מפנימים שכדי להילחם יחד, אנחנו חייבים לשכנע גם את האחר בתוכנו, בצדקת הדרך הנבחרת ובטעמה. הדבר השישי שאנחנו מסכימים עליו, הוא שישראל היא המדינה החזקה באזור, ויש להמשיך ולחזקה. ישראל היא חזקה ביותר, לא רק צבאית ואסטרטגית, היא החזקה ביותר כלכלית, היא לא העשירה ביותר, אבל חזקה ביותר כלכלית. ואם נפעל נכון, בעיקר בתחום היחסים עם ארצות הברית, היא גם תהיה החזקה ביותר מדינית. אבל לא כולם מסכימים עם השקפתי, שהיות וישראל היא המדינה החזקה ביותר באזור, היא יכולה להרשות לעצמה לפעול מעמדה של כוח וביטחון עצמי, כדי לשנות את המציאות שלפנינו, גם תוך כדי נטילת סיכונים. הדבר השביעי והאחרון שאנחנו מסכימים עליו, הוא שאנחנו קיימים ונתקיים כאן לעד, לא רק בזכות הכוח, אלא מכוח הזכות. יש לנו זכות טבעית, פוליטית והיסטורית למדינה יהודית בארץ ישראל. לא רק בהיותה ערש הלידה של תרבותנו ויצירתנו, אלא כפי שמופיע במגילת העצמאות בכל יתר הממדים. בתפילות ובערגה ובסבל של יהודים בכל הדורות, בעשן המשרפות, בזיעתם של החלוצים, בדמם של לוחמי מערכות ישראל. הזכות הזאת היא שלנו, ושום כוח בעולם לא ייטול אותה מאיתנו. אבל הגבולות הפיזיים שבהם אומה פוליטית מממשת את זכויותיה הם דבר אחר. הם נושא להכרעה פוליטית שדורשת פיקחון, דורשת מחשבה, דורשת הרבה תבונה. היינו פעמיים ריבונים בהיסטוריה, ואני מציע לכל אחד לפתוח אטלס קרתא ולהתבונן אל מפת הריבונות הישראלית
בימי מלכות בדוד ואחר כך מלכות ישראל, מלכות יהודה. את האקורדיון של גבולות שהיה פה במשך 220 שנה לפני חורבן בית ראשון, ולהסתכל אחר כך על מפות של מלכות החשמונאים עד חורבן בית שני. וכבר אז הייתה הבטחה אלוקית, כבר אז הייתה ברית בין הבתרים, אבל הגבולות הפיזיים נקבעים על ידי המציאות הגאו-אסטרטגית ולא על ידי הזכות לכשעצמה. אם בכלל צריך ללמוד משהו מהעבר, אני ממליץ לאמץ את מסקנות חז"ל משני אירועי החורבן. אל תדחקו את הקץ, אל תעלו בחומה ואל תעודדו שנאת אחים. עד כאן כל אלה 7 יסודות מוסכמים על כולנו. הם היו ביסוד הגותו ונאומיו של ז'בוטינסקי. הם עמדו ביסוד מעשיו והכרעותיו של בן גוריון. הם היו אחר כך נחלת יורשיו, אנשי תנועת העבודה, ומאוחר יותר הם עמדו ביסוד פעולתם של בגין ושמיר ויורשיהם מתנועת הליכוד. גם של רבין, שלי, של שרון, גם של נתניהו. על זה כולנו הסכמנו, מסכימים וחייבים להמשיך להסכים אם אנחנו חפצי חיים. ואם יש משהו שצריך לדאוג ממנו, הוא מהאפשרות שמעת לעת צד אחד בשיח הציבורי הישראלי מנסה לנחס לעצמו ולהדיר את הצד האחר משותפות לעמדות היסוד הללו. על מה אנחנו חלוקים? גם מעבר לדברים שכבר הזכרתי, על הרבה ופרטים חשובים שהם היוצרים ומכריעים בסוף את התמונה. העיקריים ביניהם, קודם כל על משקלה של הלגיטימיות הבינלאומית בעוצמתה והישגיה של ישראל. שנית, על הסיכונים ארוכי הטווח של הידרדרות למדינה אחת אל מול הסיכונים הביטחוניים המיידיים שנובעים מתהליכים בעת הזאת. הדבר השלישי זה על הגישה ליחסי ישראל ארצות הברית ויחסי קריית הממשלה עם הבית הלבן. מה נדרש לעשות? קודם כל לכונן בהקדם יחסי עבודה בין קריית הממשלה לבין הבית הלבן, אם אפשר גם יחסי אמון, אבל אני מניח שזה כרגע יותר קשה. הדבר השני הוא למצות, בעיקר מאחורי דלתיים סגורות, מאבק עיקש על פרטים בהסכם שאולי מתגבש עם איראן. מאבק לברר מה יהיו הקריטריונים להבחנה שנפרץ ההסכם, מה יביא לחידוש הסנקציות, מה יוגדר כאקדח מעשן שמחייב שיקול מחדש, מה יעלה מחדש את האופציה הצבאית על השולחן, וכל זאת תוך שמירת כל האופציות לישראל והתמודדות עם הצורך להאריך לעשור נוסף את המחויבות האמריקאית המעשית לעליונותה הצבאית של ישראל. אבל הדבר העיקרי מעל הכל הוא להשתלב בהתנעה מיידית של יוזמה להסדר אזורי כולל במזרח התיכון, שיכלול אותנו, את המדינות הערביות המתונות ואת הפלסטינאים. כמה מילים על כל אחת מהנקודות הללו. בספטמבר 47, הרבה שנים אחורה, התבהר סופית שבן גוריון מתכוון כנראה לקבל בשם ההנהגה הציונית את תוכנית החלוקה. אני מבקש מאלה שלא זוכים להיזכר מה הייתה תוכנית החלוקה. המדינה היהודית עמדה לקום בצורת 3 קנטונים מחוברים בקושי בסרוך, בלי ירושלים ובלי אפילו חיבור לירושלים. ובן גוריון התכוון לקבל את ההצעה הזאת. עצמו את העיניים ושערו מה היו אומרים על בן גוריון היום חלק משרי הממשלה הנוכחית, לו הם היו חיים אז. מנהיג חלש ונאיבי, נכנע ללחצים. הערבים שמזהים את חולשתו
התחזק תיאבונם וכניעתו ללחצים והנאיביות הבסיסית שלו תביא עלינו מלחמה נגד כל מדינות ערב. נשמע מוכר? ואנחנו יודעים את האמת, שרק הבנתו העמוקה של בן גוריון, אי תלותו האישיותית ורוחק ההתבוננות שלו, הם שגרמו לכך שהאחריות לפריצת מלחמת השחרור הוטלה לפתחם של מדינות ערב, וישראל הצעירה נהנתה מהלגיטימיות הבינלאומית שמאפשרת לנו להחזיק עד היום את הישגי מלחמת השחרור ולא למצוא את עצמנו באותם 3 קנטונים. במישור היסטורי הרבה יותר צנוע, אני אומר שרק החלטתי לקטוע את הטרגדיה בלבנון ב-2000 ולצאת על פי החלטת מועצת הביטחון אל קו הגבול שסומן על ידי מועצת הביטחון עד המטר האחרון, היא שבנתה את הלגיטימיות למדינת ישראל 6 שנים יותר מאוחר במלחמת לבנון השנייה לפעול כפי שהיא פעלה וליהנות מתמיכת העולם כולו. ואני אעיר גם שאפילו היכולת וחופש הפעולה לבצע את חומת מגן ב-2002 כרוכה באותה החלטה. מי שמכיר את צה"ל יעריך ויחשוב לעצמו איך ניתן היה לבצע את חומת מגן כשכמעט 2 אוגדות סדירות יושבות בצפון בתוך לבנון ועל הגבול ותחת סיכון להתלקחות רחבה מיידית כתוצאה מעצם החיכוך והקרבה. אבל נחזור להיום, הלגיטימיות הבינלאומית היא יסוד עוצמה מרכזי גם בימים האלה. ישראל שהייתה מוכנה לרכז את הבנייה בגושי היישובים ולהפסיק את הבנייה מעבר לגושי היישובים, הייתה משנה מיסודו את מצבה הבינלאומי של מדינת ישראל. שלא לדבר על כך שהיעדר ההבחנה בין גושי היישובים לבין מה שמעבר לגושי היישובים הוא מגדיל את הסיכון ללחצים עתידיים בחינת תפסת מרובה לא תפסת. לשון אחר, הבנייה מעבר לגושים מסכנת בסופו של דבר את עתידם של גושי היישובים עצמם. חומר למחשבה. כמה מילים על היחסים עם ארצות הברית. נאמר פה הרבה ולכן אני אקצר. מדינת ישראל היא ריבונית ונשיאי ארצות הברית, אני לפחות יצא לי לראות זה במפגשים ישירים עם הנשיא אובמה ועם הנשיא בוש ג'וניור ועם הנשיא קלינטון. נשיאי ארצות הברית מכבדים את העובדה שישראל היא ריבונית והחלטות גורליות לעתידה וביטחונה היא תקבל לבדה ועל אחריותה ותפעל על פי הכרעותיה. היחסים הם עמוקים והם הדדיים, הם העוגן של העליונות הצבאית של ישראל, משם אנחנו מקבלים 3 ביליון בשנה כבר כמעט 40 שנה, משם אנחנו יכולים ורק משם לקבל F-35, את המימון לכיפת ברזל לשרביט קסמים וגם את העוגן לווטו בפורומים בינלאומיים. אנחנו נידרש לשיתוף הפעולה עם ארצות הברית במבחנים רבים בעתיד, ואני מציע לכולנו לזכור את זה היטב. כלל הפעולה הנכון ראוי שיהיה לא להתבטל, לא להתכופף, כן לזכור מהי ארצות הברית לישראל וכן לקיים כמעט בכל מחיר יחסי אמון וכבוד הדדי. זה טוב לישראל. הקונגרס האמריקאי, הנשיא אובמה, ביידן וקרי הם חלק מהפתרון, גם אם הוא יאחר לבוא. הם אינם חלק מהבעיה. ומכאן להזדמנות הגדולה להסדר אזורי. צ'רצ'יל הבחן פעם את ההבדל בין אופטימיסט לפסימיסט. פסימיסט רואה את הקושי בתוך כל הזדמנות. אופטימיסט רואה את ההזדמנות בתוך כל קושי. יש לפנינו גם הזדמנויות, החשובה בהן, והיא נדירה, אני מבקש לא לשכוח את זה, מאלו שמתרחשות פעם בשנות דור, היא ההזדמנות לכונן הסדר אזורי כולל.
אירועי השנים האחרונות ובהדגשת יתר השנה האחרונה עם המדינות הערביות המתפרקות מעצימות אינטרס משותף חזק לישראל ולמדינות ערב המתונות, סעודיה, המפרציות, ירדן, מצרים. אינטרס שבמוקדו המאבק נגד טרור אסלאמי קיצוני והמאבק נגד הכוונות ההגמוניות ותוכניות הגרעין של איראן. למיצוי ההזדמנות הזאת דרושה ישראל חזקה ובוטחת בעצמה שמוכנה לפתוח במסגרת ועידה בינלאומית משא ומתן רציני בגיבוי ארצות הברית והקוורטט עם הפלסטינאים וקבוצת המדינות הערביות המתונות במטרה להשיג פתרון על בסיס שתי מדינות לשני עמים במקביל לגיבוש הסדר כלל אזורי, וכל זאת תוך המשך מאבק בטרור והבטחת יתרונו האיכותי של צה"ל מול כל צירוף של יריבים. המתונים שבשליטי ערב אינם מסוגלים וגם אינם רוצים להציף את האינטרס המשותף הזה ולהופכו למדיניות, משום שהם נרתעים מתגובת הציבור שלהם. וזו לא רק הערכה. חשוב שנזכור, מול הפלסטינאים ישראל יכולה בעיקר לתת. מול כלל העולם הערבי ישראל יכולה לקבל ולקבל הרבה. לא רק הכרה ולגיטימציה, אלא גם הזדמנות לפרויקטי תשתית אזוריים עצומי היקף, וחשוב מכל לראשית תהליך ארוך ככל שיהיה של היפוך בעמדות היסוד של האזור כלפי ישראל וקיומה. בדרך למיצוי ההזדמנות הזאת להסדר אזורי יהיה על ישראל לשקול בכל כובד הראש אימוץ של ההצעה הסעודית בצמוד להסתייגויות ישראל, ואני מדגיש בצמוד להסתייגויות ישראל כמקשה אחת, אבל נצטרך לשקול את הנכונות לראות בזה בסיס לדיון. גם אם ייפתח משא ומתן, אני רוצה להרגיע את כל המודאגים, ויש מודאגים כאלה בעיקר בצד הימני של המפה הפוליטית הישראלית, הוא ייקח הרבה זמן, יהיו בו עליות וירידות, הפלסטינאים אינם בין שיח קל או נוח, מי כמוני יודע, יהיו משברים, ייתכן ונידרש להסדרי ביניים, אולי אפילו לצעדים חד צדדיים. אבל כדי לקדם את הסיכוי להסכם אזורי, הנושא הפלסטיני ופתרון שתי המדינות יהיה בהכרח הנושא הראשון בסדר היום. וחובה עלינו להבין את זה ולהפנים את זה מראש. המחשבה שעולה מעת לעת בימין הקיצוני בישראל, כאילו אפשר יהיה להמשיך לשלוט למעשה בכל השטח ולתת לפלסטינאים מין אוטונומיה, הוא אשליה במקרה הטוב וצעד ראשון בבליימינג גיים העתידי במקרה הרע. ההצעה הזאת תידחה בצורה ברוטלית על ידי טובי ידידינו ועל ידי כל אחד מהשותפים הפוטנציאליים להסדר אזורי, וגם זאת איננה רק הערכה. גם הטענה כאילו אירועי השנה האחרונה מוכיחים במרכאות שלא ניתן לשלב את צורכי הביטחון החיוניים של ישראל עם פתרון שתי המדינות. זה לא קומפטיבילי כאילו. העמדה הזאת איננה נכונה, ואני קובע את זה כעמדה מקצועית, לא רק כדעה פוליטית. מי שיאסוף את כל ראשי המטה הכללי לשעבר שחיים היום, כל אלופי פיקוד המרכז שחיים, את כל ראשי השב"כ שחיים, ואת כל ראשי אמ"ן שחיים, 80% מהם, אולי 90% מהם, לא כולל את שר הביטחון הנוכחי, יאמרו לכם ההפך הוא הנכון. צה"ל יטיב להגן על ישראל מגבול מוכר בינלאומי שיכיל את גושי היישובים, מספר אתרים אסטרטגיים בגב ההר, אזור ביטחון ממזרח לנמל תעופה בן גוריון ונוכחות צבאית ארוכת טווח לאורך נהר הירדן. האיום הממשי על עתיד הפרויקט הציוני איננו מגבלות סידורי הביטחון של פתרון שני המדינות,
אלא המדרון החלקלק שעליו יניע אותנו פתרון המדינה האחת אל מציאות שתפגע בביטחונה של ישראל, תגביר את בידודה המדיני, כשהוא מוביל את מהותה של ישראל בהכרח, וזאת מילת המפתח, בהכרח, אל מדינה שאיננה יהודית או שאיננה דמוקרטית. הדחקת מהותו של האיום הזה, בין אם דרך שקיעה בקונחיית קורבניות או שיתוק לנוכח מגוון האיומים הקונקרטיים המיידיים, הוא הסיכון הכבד ביותר לעתידה של ישראל. חבר ליכודניק דווקא סיפר לי שבנעוריו הזדמן כמה פעמים לבית בן גוריון. בשיחה ביניהם שאל הנער את הזקן, איך זה שמכל המנהיגים שהיו לעם ישראל ב2000 השנים האחרונות, אפילו ב80 השנים האחרונות, דווקא אתה הקמת את המדינה היהודית? והזקן ענה, פעם בימי קדם היה לכל האנשים חוש נוסף, שישי, החוש לזיהוי הזדמנויות. רוב האנשים איבדו את החוש הזה בחלוף הדורות. החוש הזה נעלם אצל רוב האנשים, אצלי לא. ראיתי הזדמנות ועשיתי. כבן גוריון בשעתו, גם מנחם בגין מול מצרים, רבין בשלום עם ירדן, מאוחר יותר עם פרס בצעדים הראשונים מול הפלסטינאים, נטלו על עצמם סיכונים לאומיים, מדיניים, ביטחוניים ופוליטיים עצומים. חלקם גם שילם מחיר כבד. יצחק שילם את המחיר האולטימטיבי. אבל כולם העזו ופעלו. זהו מבחנה האמיתי של מנהיגות. זהו גם מבחן הגדולה של מדינאות יוצרת. מנהיגות מעצבת לעולם שורשיה בצירוף ואיזון נדירים בין חזון, העזה ואומץ לבין שיקול דעת, פיקחון מוחלט והבנת הפרטים. הם לא יקומו לנו במקום שישלטו בו חששות, פסימיות ופסיביות. אלו הם מתכונים ליצירת נבואות, פסימיות בהכרח, המגשימות את עצמן. מהותה וטעם קיומה של התנועה הציונית, ראשיתם בהתרסה כנגד המציאות ומצב התודעה שיצרה הוויית הגלות, ויסודם בהחלטה ליטול את גורלנו בידינו ולפעול לשינוי המציאות, ולא חלילה למצוא את עצמנו נסחפים שוב על גליו השרירותיים של זרם ההיסטוריה. המציאות נוקשת על הדלת. לא הכל ודאי, אף פעם לא היה הכל ודאי, אף פעם לא יהיה הכל ודאי. אף על פי כן בעת הזאת, לפתוח את הדלת להזדמנות של הסדר אזורי, זוהי משימתה הדחופה של ההנהגה הלאומית. אבא אבן נהג לומר שהפלסטינים לא החמיצו אף פעם שום הזדמנות להחמיץ הזדמנות. הבה לא ניפול אל המלכודת הזאת בעצמנו. תודה רבה.